את אימא לבת מצווה, ואימא לבת מצווה. את לא יודעת על זה כלום, חוץ משזאת הולכת להיות הוצאה ענקית שממש לא תכננת. ושהתינוקת הקטנה שלך רוצה להצטלם בפוזות מוגזמות של נערה בת 17 על אופנוע. וזה ממש, אבל ממש לא מוצא חן בעינייך. כמעט כל שיחה שמגיעה אליי מאמהות לילדות שחוגגות בת מצווה, מתחילה אני לא מתלהבת מהרעיון, אבל הבת שלי נורא רוצה ולוחצת, אז התקשרנו. נראה לי שאולי הגיע הזמן לשתף אתכן האמהות בכמה טיפים ותובנות מהניסיון שלי, שיעזרו לכם להסביר את התופעה, לראות שיש בה גם צדדים חיוביים, ולצלוח את התהליך בשלמות. אז נכון, הפייסבוק והאינסטגרם שלהם מלאים בתמונות כאלה. והתגובות שהן מקבלות הן שטחיות ואפילו לא נכונות תחבירית, כמו חיים שלי, נסיכה הורסת, חולה עלייך, ובכלל מוזר לך שצריך לבזבז כל כך הרבה זמן ברשתות החברתיות ובסמארטפונים. אבל מה לעשות, חיי החברה היום נמצאים גם שם, וזה עוד משהו שבונה את התדמית החברתית של הבת שלך. התמונות של הבוק, שהן בערך 400 במספר, ישמשו את הילדה שלך לאורך כל שנת הבת מצווה שלה, ואם תרצי הסבר מפורט היא תשמח לתת לך אותו. בחודש ינואר אני מעלה את התמונות שיש בהן אוריינטציה של חורף. בחודשי האביב אני אעלה כמה תמונות שקשורות לטבע וירוק, ובקיץ אני אעלה תמונות של ים. מה שחשוב, בעיקר באינסטגרם אבל גם בפייסבוק, שבכל כמה שבועות אני מטפטפת תמונות איכותיות ויפות שלי ששומרות לי על תדמית טובה ומקצועית. לא נעים להגיד, אבל גם אנחנו בעלי העסקים עושים את אותו דבר למען התדמית העסקית שלנו. אנחנו עושים את זה בשביל הכסף וההתפתחות המקצועית, והן עושות את זה בשביל התדמית החברתית. הכיף שאני מוצאת בצילום ילדות בת מצווה הוא השילוב המיוחד הזה בין יופי ילדותי שחשוב לי מאוד לתעד, של השתובבות וריצות וקפיצות ותחביבים, לבין המודעות למראה שמתחילה אצלן, להתפתח אצלן, ועושה המון טוב לצילומים. הן יודעות איך לעמוד ומה עושים כדי שתצא תמונה טובה. ואני כמובן מכוונת כדי שהכל ייראה טבעי ונינוח. לאמהות שמגיעות אליי לצילומי בת מצווה, אני ממליצה לתת מילה טובה וחיזוקים לפני ובמהלך הבוק. אתן יודעות, גיל 12 הוא לא גיל פשוט. יש שינויים הורמונליים ופיזיים, ועם המודעות למראה עולה גם עניין הביטחון העצמי. ומילה טובה מאמא תעזור להן לעמוד מול המצלמה ולהרגיש טבעיות ויפות. בבוקים שאני עושה ובפגישה המקדימה שלנו יחד, אני מנסה לבנות איתכן קונספט ייחודי ויצירתי, ולעוף עם הרעיונות שלכם. אני יודעת שחשוב לבנות מצד אחד להיות כמו כולן בכיתה ולעשות מה שכולם עושים, ומצד שני להביא רעיונות חדשים ומגניבים. משהו אישי. אז הבקשה שלי אליכן, תבואו לפגישה עם רעיונות, אחרי שהסתכלתם על קליפים, על צילומים מיוחדים, על בוקים אחרים. תבואו עם רעיונות מגניבים, עם קונספטים מגניבים, זה יכול להיות מתוך קליפים, מתוך סרטים שאהבתם, מתוך תחביבים שהילדה אוהבת לעשות. תבואו עם כל מיני רעיונות משוגעים, תאמינו לי, אני אעוף איתכם. ואגב, אצלי אין אופנוע בצילומים.